חבר'ה, אנחנו שוב פעם בסרטון של ברול סטארס. היום אנחנו נדבר על דברים שלא ידעתם, כנראה לא ידעתם על ברול סטארס צ'יטים. דבר ראשון, קרב ידידותי אינסוף אולטים. מצב שזה מעלים אתכם לפעמים, מטה את המפה ועושה 2 כדורים. משהו מטורף. בואו נבדוק את זה. בסדר, יש לנו עוד חצי דקה. תסתכלו. בסם, אין פה כדור נוסף. לא אין תסתכלו. יכולים לעשות הרבה דברים. יכולים להצטרך לראות את השידור. כדאי לכם ללכת לבדוק את זה בעצמכם. טוב. אז יאללה ביי.